עכשיו אנחנו עומדים לראות כנראה את אחד המיזמים המשמעותיים ביותר בישראל בתחום המאבק בתאונות דרכים. הנשיא אובמה יראה את המובילאיי, מכשיר שמסוגל לבלום את תאוצת הרכב ובהינתן עצמים שמחכים בדרך. נדמה לי שזה המיזם שאנחנו עומדים לראות עכשיו, וחוץ ממנו יש עוד שלושה פיתוחים טכנולוגיים שמחכים לנשיא אובמה בתערוכה הטכנולוגית. הנה, אתם רואים כאן את המיזם. זו מערכת בטיחות לרכב, והנשיא אובמה מקבל הסבר על המערכת הזאת שמתריעה על מצבים מסוכנים. הנהג מקבל סימן באופן אוטומטי כאשר מתרחשת או מתרגשת סכנה. זה פיתוח של האוניברסיטה העברית במקור, הוא מבוסס על פטנט של האוניברסיטה העברית, אם אני מבין נכון. זה שוק מאוד גדול עכשיו, השוק של פתרונות סמי-אוטומטיים למצבי סיכון לרכב. החברה הזאת לא נמצאת שם לבד. יש הרבה חברות עכשיו, כבר בארצות הברית שמופעלות, שמוכרות כבר מוצרים, אני לא יודע אם המוצר הזה, אבל מוצרים שמנסים לבצע דברים דומים. כמה זה עולה, שואל הנשיא? כן. Around $100. And if it comes through regulation, star ratings, then it comes for free, just like airbags and stability control. האירופי יהפוך את זה לתקן חובה ב-2014 בכל הנראה את המערכת הזאת. We actually have a regulation that we're dealing with right now. We know. In the Department of Transportation. Well, of course. The regulation language should be written around their products. So I may have a conflict here in terms of, but קצת בניגוד עניינים כאן. the progress that you've been able to make. Our technology is not limited just to new vehicles. It could be easily installed. זה הסימון דרך אגב שהנשיא מעוניין. This is the aftermarket product. הוא מנסה לסגור את השיחה הזאת. Attach this on the back or? Yeah, it's behind the rear view mirror. Behind the rear view mirror. As a matter of fact, we already installed tens of thousands of units in the United States, include trucks and buses. כבר הכנסנו עשרות אלפי יחידות בארצות הברית. And I said I can go into a store right now and I can buy this? Yes. Hundreds of installation. And how much would that cost me? אני יכול לקנות את זה בחנות של הנשיא, כן, כמה זה יעלה לי? $500 בערך. But the important part is that the results are amazing. We show reduction of 37% in traffic accidents. So just imagine what it can do for the United States. Well, presumably then the insurance companies. It's our next step. What you need to do is get the insurance companies to. אז בעצם השיטה שלכם להחדיר את זה לשוק זה דרך חברות הביטוח, אומר אובמה. הצעה עסקית מנשיא ארצות הברית. זה באמת מחזה נדיר. המחווה האמריקנית כאן לחברות ישראליות היא אדירה. היא בעלת משמעות כלכלית אדירה עבור החברות האלה. זה פשוט אין מילים. זה שהנשיא האמריקני יקדיש זמן לכל חברה כזאת, אתה יודע כמה הבריטים היו רוצים שנשיא ארצות הברית ייקח 10 חברות והם ידברו על החדירה שלהם לשוק האמריקני? אז ארצות הברית, אם רוב מנהיגי העולם לא זכו לזמן אישי עם נשיא ארצות הברית, כמו שפה החברים במוזיאון מקבלים. This is what the system does. You see the landmarks. זה פרסום עסקי ממש. זאת אומרת, אתה צריך להבין שנניח יש חברות אמריקניות, סביר להניח שמתעסקות בכל הנושאים שאנחנו כרגע ראינו, והוא נותן את זה. זה חברות מסחריות, זה לא פיתוחים שהם... כן, אבל הכל חלק מהביטוח של ישראל כמעצמה טכנולוגיה. כן, לא, ברור. זה שזה מה שישראל רצתה, וזה ברור, וטוב שרצינו את זה. אבל האמריקנים עושים כאן ג'סטה במובן הזה, שאתה יודע, המתחרים האמריקנים לא יאהבו לראות את הדבר הזה. זאת אומרת, המקומות העבודה האמריקנים נמצאים באמריקה. הוא הסתכסך עם הקונגרסים המתחרים, בקיצור. המתחרים הישראלים, אנחנו כבר בטוח נשמע על למה לקחו אותם ולא אותנו לתוך הדבר הזה. מבקר המדינה כבר בודק את זה.